Yeah, smash on the radio, bet I pinned it. לא היה לי ריב מאוד גדול עם טעוניה. טעוניה היא טעוניה, וזה אדם שהוא, אני חושבת, אולי הבן אדם היחיד שפגשתי בחיי שאין לי איתו דבר וחצי דבר במשותף. יש פה 10 אנשים שכל אחד בא ממקום אחר ועם סל ערכים משלו, ולא תמיד זה תואם. למרות הדיווחים על ריבים בלתי פוסקים עם טעוניה על הסט של היחידה, עדי שילון מנסה לשדר עסקים כרגיל. אבל כשחופרים קצת לעומק, האמת יוצאת החוצה. מה בכל זאת היה עם טעוניה? הלוואי והייתי יודעת לענות על השאלה הזאת. אני... זה משהו שהתלקח באיזשהו מקום והיא נורא התעצבנה, ואני, כשאנשים מתנהגים כלפיי באלימות, אז אני... התגובה שלי היא היסטרית. בכי היסטרי, אני לא מגיבה באלימות חזרה, זה פשוט תגובה של... אבל אני לא יודעת להגיד מה עומד מאחורי זה, ובכל זאת נראה לי שכדאי שתשאל אותה. יודעת מה? צודקת. אני לא מכירה את זה, לא יודעת על מה אתה מדבר. למה את מכחישה אבל? אני מכחישה? חס וחלילה, לא יודעת על מה אתה מדבר, מאמי. אני לא אדם שרב, אני לא אדם שצועק. אמא, מה אני פסיכית? מה נראה לך? הייתה לי מצלמה שנה שהוכיחה את זה, שזה לא קורה לי בחיים. יש דברים כאלה! תגידי, זה היה אמיתי או שזה היה איזשהו תעלול יחד? אני לא יודעת איך, אם זה היה תעלול יחד, אז אני לא חלק ממנו ואין לי מושג איך אפשר לגרום לאדם להגיע למצב כזה בעזרת יחד. אז עדיין לא ברור מה בדיוק הלך שם, אבל מה שבטוח, אחוות לוחמות, אין כל כך ביחידה הזאת.